שהדור החדש, אם זה מרוקאי או טבעוני או עירק, הם לא מוכנים להגיד את הידע שלהם, קצת מתביישים. למה? זה עושה לי צמרמורת. יש לך משהו. אנחנו גאים. אומרים שהאצבע הזאת היא אצבע גסה. אז אני לא עושה זאת, אני עושה את זה. נא. אני כל החיים הייתי עיראקי, נולדתי עיראקי, חייתי כעיראקי, וגם ילדים שלי, גם ילדים שלי. חדשים היום. אבו יקר אמורי כאן לעצב ברעות של בית. שו, תגיד אותי. אנסה ג'ינסי? כן, כן. אנסה ג'ינסי? חדש. אני לא יודע עליך. הילדים שלי. לא הילדים, אפילו פחות, היום, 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 חדש. שדור חדש, לא. אתה יודע מה? להפך, רוצים לדעת כך. אני בא מתרבות, יש לזה יופי. נכון, נכון. מוזיקה, פילוסופיה, פילוסופיה, ספרים, הכול. נכון, הפולנים שומרים, הפולנים שומרים. ואנחנו לא. בשנות ה-50 הם ניסו לעשות את זה, אבל לא כולם. אני בחיים לא הפסקתי להגיד שאני עיראקי, אני אוהב את הערבית, בסקל למחר. הבן של הילד זה בכלל לא. יורד בחור. הבן של עוזי, בן
בן 8 חודשים, זה שבהונגריה, הוא נראה לי איש קטן. בוא נשאל שאלה. נראה לי, בגלל הבלגן שהיה לי בקורץ, השתנה המקום. אוכלים פה או לא בחוץ? אני רוצה להמיס עכשיו לאכול. מה? באתי עכשיו לאכול? איך שאתה רוצה? זה האוכל לעשות את התוכנית שלי. איך שאתה רוצה? אין שום בעיה. כן, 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 מה שנוח לכם. אתה צריך עזרה במטבח? לא, יש. שאני אבוא? הנה, אנחנו נבוא כמה נשים לעזור. לא, יש לנו הכל בסדר. רק תשבו לי שם, אני אשתה את השולחן פה. אה, פה? תודה, אני אצלח לך.